רבנו ואומר, אם כמות כל האדם ימותון אלה, באים דתם ואבירם ומציסים פה את כולם לגדי. אם הם ימותו כמו שכל בן אדם רגיל מת, ופקודת כל האדם ייפקד עליהם, וגם כן יהיה עליהם פקודת כל האדם, לא השם שלחני. תדעו לכם שהקדוש ברוך הוא לא שלח אותי. עכשיו, מה פירוש המילים האלה? ופקודת כל האדם ייפקד עליהם. הגמרא אומרת במסכת נדרים דף ל"ט עמוד ב', בדרך כלל בן אדם שהוא נפטר, לפני כן הוא היה חולה. אז קודם כל הוא היה חולה והתפרסם אצל החברים והקרובים שלא נדע מצרות, ואז באים ומבקרים אותו, והרבה פעמים אחרי זה הוא קם לתחייה, אחרי זה הוא מתחזק, והרבה פעמים הוא נפטר. אז בא משה רבנו ואומר, תדעו לכם, אם תראו שדתם ואבירם חולים ומישהו בא לבקר אותם ואחרי זה הם נפטרים כמו בן אדם רגיל, הקדוש ברוך הוא לא שלח אותי. אבל אתם תראו שהם לא יהיו חולים והם ימותו בן רגע, ואז תדעו שהקדוש ברוך הוא שלח אותי. וזה בעצם מה שקרה לדתם ואבירם. מכאן למדנו רבותיי את הדין של ביקור חולים, שיש עניין גדול שאדם שמעת במישהו שהוא חולה, יש עניין אדם ילך ויבקר את החולה. מה המעלה כל כך גדולה של ביקור חולים? בגמרא במסכת נדרים דף מ' כתוב, אדם שמבקר את החולה גורם לו שיחיה, ואדם שאינו מבקר את החולה גורם לו שימות. הגמרא מביאה שם מעשה על חכם אחד שקראו לו רבי חלבו. רבי חלבו, הגמרא אומרת, בא איש. מה זה בא איש? חלה. אף אחד לא בא לבקר אותו. כנראה שרבי חלבו הזה היה אדם שקט, לא הכירו אותו כל כך, לא באו לבקר אותו, אולי לא שמו לב שהוא חולה בכלל. והנה הגמרא אומרת, רבי עקיבא שמע שהוא חולה, הלך רבי עקיבא וביקר אותו. הגיע רבי עקיבא לבית, חוץ מכבודכם רואה הבית מלוכלך עם ריח והוא רעב ואף אחד לא זה. הלך רבי עקיבא גדול הדור בכבודו בעצמו, ניקה לו את הבית, טיטה, עשה ספונג'ה, שטף לו כלים, הלך קנה לו, הביא לו, ובא רבי חלבו ואמר לו, כבוד הרב, תדע לך שהחיית אותי, ואם אתה לא היית מגיע, מרוב הצער, מרוב המצב שהוא נמצא, הלך עליו. יצא רבי עקיבא ודרש, כל המבקר את החולה גורם לו שיחיה, ושאינו מבקר את החולה גורם לו שימות. אדם שידע לו ברגע שאתה מבקר חולה, אתה גורם לו חיים. אז אם כן אומרים רבותינו הראשונים, ביקור חולים המטרה היא בשביל דבר ראשון לעודד את הבן אדם. עצם זה שנמצאים איתו והוא רואה איך באים ומבקרים אותו ואכפת לציבור ממנו, זה מחיה אותו. אבל אם בן אדם שוכב לבד בבית, אפילו אם יש לו, הוא נשוי, יש לו ילדים, יש לו זה, אבל עדיין זה כל הזמן, אף אחד לא בא לבקר אותו. ככה הוא חושב לעצמו, מה אני לא מעניין אף אחד, מה אני אוויר, מה זה? זה רק המחשבה הזאת שלא ידע מצרות יכולה להרוג אותו. באת אליו וראת את הפנים שלך, החיית את נפשו. רבותינו הפוסקים אומרים, אם אתה יכול ללכת בעצמך תלך, לפעמים אי אפשר ללכת, כגון שזה רחוק מאוד, או שלא נדע מצרות, כמו המצב שהיה לנו לפני כן, שהיו הרבה אנשים שנדבקו בנגיף, רצינו לעשות להם ביקור חולים, לא יכולנו. אז מה עושים? אומרים הפוסקים, תרים טלפון, לפחות תרים טלפון, כי העניין הרי של הביקור חולים זה כדי שידע, חושבים עליך, אנחנו איתך. ברגע שאתה מרים טלפון, חיית את הבן אדם. אם לא ככה, מתעלמים מהאדם. זה דבר אחד. דבר נוסף, הרמב"ן אומר, למה מבקרים את החולה? כי אם אדם שומע על פלוני שהוא חולה, שהוא חש שלא בטוב, מה הוא אומר? השם מרחם, יש לה רפואה שלמה, זה לא מי שברך. לא מעומק הלב כל כך. ברגע שהולכים ורואים את הבן אדם, וואי, פתאום בן אדם רואה אחד ששקל 100 קילו, 120 קילו, פתאום תראו אותו, שלא נדע בצרות, רואה אותו דק, רואה אותו זה, רואה את המכשירים, ואז בן אדם עכשיו שיעמוד ויתפלל ברפאנו על אותו אדם, זה לא יהיה כמו שהוא יתפלל לפני כן. אחרי שהוא ראה אותו, זה תפילה שונה לגמרי. אז אומר הרמב"ן, עיקר המטרה של ביקור חולים, זה כדי שאדם יתפלל אחרי זה על החולה. לכן אדם צריך לשים לב, ביקרת את החולה זה לא מספיק. אחרי שביקרת אותו, גם תתפלל עליו. והשם יתברך ישלח רפואה שלמה לכל חולה.